ערב טוב ידידיי ואהוביי, בעזרת השם נעשה ונצליח. אנחנו כאן אקטואליה ויהדות, ידידיי ואהוביי, אקטואליה ויהדות. ולצערנו אהוביי, אני הפעם איתכם ביחד נבוא ונלמד קצת את המציאות הכואבת שאנחנו חיים בה, יום שישי, ערב, שבת קודש, פרשת יתרו, פיגוע רצחני, יוצא מחבל, ארור, מזרח ירושלים, תעודת זהות כחולה, בלי נשק, יש לו רישיון קיבל רישיון ממשרד הרישוי של מדינת ישראל, הוא לא אזרח פלסטיני, ומחליט לבוא ולרצוח ילדים כפשוטם. לפני שנתחיל את השיעור, נאמר שהשיעור הזה בוודאי יהיה גם לעילוי נשמת הנרצחים, ולרפואת אביהם אברהם נח בן יהודית. שתי ילדים שהתארגנו לשבת, שתי ילדים שמוכנים ובדרך לאירוע בשבת, מגיע מחבל ארור, בן 21. הוא גם היה ילד בן 6, בן 8, ומקפד את חייהם, סוטה מהנתיב השמאלי, חותך ישר לנתיב. נתיב הימני, זאת אומרת הוא לא היה קרוב שהיה אפשר להיזהר בכלל בנתיב השמאלי, חותך במהירות ומרסק שתי ילדים למוות. ובכן אהוביי, לפני שנדבר על זה אני אסביר לכם למה אני מדבר על זה. הרמב״ם כותב בהלכות העניות בפרק א' בהלכה ב', דבר זה הוא מדרכי התשובה, שבזמן שתבוא צרה ויזעקו עליה ויריעו ידוע כל שבגלל מעשיהם הרעים הוא רע להן. כמו שכתוב בירמיהו פרקי עוונותיכם איתו. וזהו שיגרום הסרת הצרה מעליהם. ממשיך ואומר בהלכה ג' אבל אם לא יזעקו ולא יראו, אלא יאמרו דבר זה ממנהג העולם יירא לנו, וצרה זו נקראת, כן בטעות, הרי זו דרך אכזרית וגורמת להם להידבק במעשיהם הרעים ותוסיף הצרה הצרות אחרות. ושהכתוב בתורה אומר בויקרא פרק ו' והלכתי עמכם בקרי, והלכתם עמי בקרי, והלכתי עמכם בחמת קרי, כלומר כשאביא עליכם צרה כדי שתשובו, אם תאמרו שהוא קרי יוסיף לכם חמת אותו קרי. ובכן אהוביי, שימו לב מה קורה. כל פעם שיש פיגוע יש את הפרשן התורן שמסביר בדיוק מה קרה. מה זאת אומרת? אתן לכם דוגמה מהפיגוע הזה. המחבל הארור, יימח שמו וזכרו, בן 21, בא, לוקח רכב ומקפד חייהם של ילדים. כבר פרשנות בעיתונות הכללית, בתקשורת הכללית. או, הוא היה בבית חולים לחולי נפש. הוא השתחרר לו מזמן, אז הוא כנראה משהו פסיכי בראש. לפני כן, אם אתם זוכרים, מחבל אחר שרצח גם בירושלים. אמרו, הוא משהו רצח, הוא היה חולה סרטן, אז כבר לא היה לו מה להפסיד. וכן הלאה וכן הלאה, עוד איזה הרוצח בפיגוע בנווה יעקב שהיה לפני שבועיים, שלוש. הוא לפני 21 שנה, אמרו שפעיל ימין רצח את סבא שלו. הבנתם את כל ההסברים הטיפשיים האלה? אתם לא מבינים שיש כאן יד ההשגחה? אתם לא מבינים שהקדוש ברוך הוא מסיר השגחתו מאיתנו ולוקח את הפירות המתוקים? הפסוקים הללו, את הילדים הקדושים, שימו לב מה קורה. ילד בן 14 בפיגוע בנווה יעקב, שלא הבנו, שלא חזרנו בתשובה, ילדים בני 6, בני 8, שלא חטאו. ובכן אהוביי, תשימו לב איזה ילדים טהורים, איזה ילדים קדושים. תבינו איזה כוח אדיר היה להם בשביל ללכת כקורבן ציבור. ואני אסביר לכם מה זאת אומרת. האימא שלהם, האימא היקרה, שהשם יחזק אותה, אומרת ככה,
קיבלנו מכה, בורא עולם לקח לנו שני ילדים מתוקים, מתנות מתוקות, ואנחנו מאמינים שכמו שהוא נתן לנו אותם באהבה ובחסד, הוא גם לקח אותם באהבה. שמעתם האמא מדברת כמה שעות אחרי שהיא קוברת את שתי ילדיה, את שני ילדיה, כמעט בהפרש של יום. ובכן, אהוביי, אהוביי, יש משהו שאתם לא מבינים. ולא רק אתם, כל אחד לא מבין מספיק את הנקודה הזאת. מגיעים ואומרים, או, מבצע חומת מגן 2. אתה חושב, אתם חושבים שזה יעזור? אולי, אבל זה לא יספיק. פיק אם אנחנו לא נבוא ונחזור בתשובה. מה תעשו עם 1,200,000 מוסלמים כאן באזור של הארץ, אם זה בעזה, מזרח ירושלים, רק מזרח ירושלים יש 300,000, שכולם רוצים להשמידנו בכל רגע נתון, והם לא צריכים כל כך הרבה כלים בשביל להשמיד אותנו. יש להם רישיונות מטעם מדינת ישראל, משרד הרישוי. הם עובדים, למשל עובדים בכל מיני סופרים, בכל מיני רשתות, רמי לוי ועוד. כמובן שעל פי דין תורה בוודאי ראוי להעסיק בלי שום קשר יהודים מאשר להעסיק ערבים. לא היה פיגועים, פיגוע דקירה ברמי לוי. ושמה ברמי לוי הוא צריך להיכנס בלי כלום. מה זאת אומרת בלי כלום? לא צריך להביא נשק מהבית, הוא לא צריך להביא סכין, לא צריך להביא עולה. בודק אותו השומר, הכל בסדר, שהוא טוב, הוא מושלם, הוא כן, נקי, מגיע עם מברשת שיניים. זה מה שיש לו בכיס. אבל שמה לא מוכרים סכינים, לא מוכרים כלי בית, או בכל מקום אחר, או שהוא מבקש מחבר שיבוא יעשה קניות ברמי לוי וייתן לו השם ירחם. אהוביי, תבינו, אין, ואני חוזר על זה, אין שום פתרון מעשי, לא לאיתמר בן גביר ולא לביבי נתניהו, ואפילו לא לכהנה אם הוא היה חי היום וראש הממשלה. אין שום פתרון. אנחנו ניתנים לצערנו תחת שלטון של אומות העולם. ואמריקה, אמריקה שכאילו אוהבת אותנו כל כך, על המקום, על המקום, בשעה שיש כאן משהו ישר מתערבים בכל, אל תהיו קשים יותר מדי, אל תהיו איתם יותר מדי קשים, נראה לכם שהם יאשרו את החוק מוות למחבלים? זו שאני בעד החוק הזה, כבר פסק, הראשון לציון הרב יצחק יוסף שזה לא טוב על פי תורה. אבל תשימו לב, ידידיי ואהוביי, עוד יותר, הפיגוע האחרון. יש, תסתכלו איזה דבר, בכל הרשתות באו של הגויים, של אומות העולם, כתבו, אבל לא כינו את זה רצח, זה לא כינו את זה בפיגוע. כל כך קשה לכם להגיד שזה רצח? כל כך קשה לכם להגיד שזה חיסול? כל כך קשה לכם להגיד, כן, כן, זה חיסול של רוצח ילדים ממזרח ירושלים. זו הסיבה שבחרתי לקרוא לשיעור הזה ככה. רוצח הילדים ממזרח ירושלים. הוא לא היה עיוור, הוא רואה ילדים בתחנה, הוא מכוון אליהם את הרכב. עוד לפי עד ראייה ששמעתי ממנו, יימח שמו וזכרו, הוא הלך וחזר, הלך וחזר, הלך וחזר. וידוי הריגה. אז כמה שאתם תנסו לבוא ולהגיד, או, זה נקמה על משהו אחר, שעשו צהל, כל מיני שטויות, כל זה שטויות, ידידיי ואהוביי, ידידיי ואהוביי. שתי הסבים שלי היו בלוב, עוד לפני שקמה המדינה, עוד לפני שכל הדברים הללו, ושם גם רצחו יהודים. וזה לא קשור לא למדינה ולא לאדמה ולא לשום דבר. זה קשור לשנאת ישראל. רק מה? השנאה שלהם תמידית. רק לא תמיד. תמיד אלוקים נותן להם רשות לבוא ולהוציא את הפיגועים ואת האסונות ואת הרציחות ואת הזוועות ואת כל הדברים הקשים שמתכננים ועושים ורוצים לעשות. יש פסוק בספר תהילים, אנחנו קוראים את זה בהלל. הללו את אדוני כל גויים, שבחו הוא כל האומים, כי גבר עלינו חסדו, ואמת אדוני לבדו.
לעולם הללויה. ויש שאלה פשוטה בפסוקים. אתה אומר, הללו את אדוני כל גויים, שבחו כל האומים. זאת אומרת, מי יהלל, מי יודע, מי ישבח? כל גויים. כל האומים. אבל למה? כי גבר עלינו חסדו? בגלל שגבר עלינו חסדו, אז אתה אומר שצריך לשבח אותם? בגלל ש... ההבנה. מה ההבנה? ובכן, אהובה, אתם צריכים לדעת את הנקודה הזאת. אם אתם לא תבינו את הנקודה הזאת, אם אתם בבית לא תבינו את הנקודה הזאת, שהקדוש ברוך הוא זה שמנהל את העולם, הוא זה שבא וגורם לכל אחד ואחת מכם לשמור עליכם באופן מוחלט, או חלילה להסיר השגחתו. כל אחד ואחד מכם נמצא תמיד בהשגחה הפרטית של אלוקים. אבל לפעמים כשבן אדם בא וחוטא, אז הקדוש ברוך הוא מסלק שכינתו, ובגלל סילוק השכינה הזה לפעמים נפגעים אחרים. הקדוש ברוך הוא, השתבח שמו לעד, הוא מרחם על עם ישראל. הוא לא רוצה לבוא ולקחת הרבה נפשות, לכן הוא לוקח קורבנות איכותיים מאשר כמות. כי בעם ישראל אין הבדל בין נפש לנפש. יכול להיות הבן אדם הכי לא חכם בעולם, לעומת הבן אדם הכי חכם, אין דוחים נפש מפני נפש. הנפש שלו זה כמו הנפש שלו, הנפש יהודית. אבל אהוביי, כשיש גזירה, הקדוש ברוך הוא אומר, אני אקח מישהו שיחפר בעד כמה וכמה. שלושה הרוגים קדושים, שהקדוש ברוך הוא השתבח שמולד, בא ולוקח אותם בערב שבת קודש, לבושים, מוכנים להיכנס לשבת מלכתה. תכננו לשיר שלום עליכם, בטח שקית הממתקים שלהם, הפקלה של שבת מוכן, וברגע אחד, ברגע אחד, הם עוברים לעולם שכולו טוב. ברגע אחד, הם עוברים לחגוג את השבת הקדושה שהרגע נדל. אהוביי, האדם אסור לו לבוא ולומר, מה אני קשור? מה אני קשור לזה? מה אני קשור? אדוני, אתה קשור. אתה קשור, את קשורה. אם את היית הולכת יותר בצניעות, אם אתה היית יותר לומד תורה, יותר שומר את העיניים, לא הייתם מדברים לשון הרע, יותר שומרי שבת, הייתם באים וגורמים השפעה רוחנית, כיפת מגן רוחנית. ובכן, אהוביי, הנביא ירמיה במגילת איכה בפרק ד' פסוק ב', כותב ומדבר, בני ציון היקרים המסולאים בפז, איכה נחשבו לנבלי חרס מעשה ידי יוצר. מה זה נבלי חרס? אהוביי. בני ציון היקרים, בני ציון, בני ירושלים, הם היו המושג והדוגמה לאנשים חכמים, לאנשים יפים, עדינים, טהורים, זקים. איך אמרה האם? אמא, הלכתי לזהות פני מלאך. פני מלאך. ואותם בני ציון, המסולאים בפז, פז, זה הרבה יותר מזהב. זהב משובח, משובח. ובני ציון הרבה יותר מהם. וכאן באים ומשווים אותם לנבלי חרס. מה זה נבלי חרס? כדי חרס שנותנים בהם יין, אומר רשי, כגון נבלי יין. ואז הוא מביא פסוק בירמיה, פרק ממחד, פסוק י"ב. אומר הנביא ירמיה, ונבליהם ינופצו. הילדים האלו ינופצו.
זה הכוונה ונבלי חרס. זה הכוונה שבני ציון פתאום נמשלים לנבלי חרס. וכל זה שואל הנביא ירמיה, איכה, איכה, איך? איך בני ציון היקרים המסולאים בפז? איכה נחשבו לנבלי חרס מעשה ידי יוצר, מנופצים על הסלעים, מנופצים ממכוניות, תקירות, יריות, איך, איך, איך? ובכן אהובה, הוא עונה על זה. הוא עונה על זה בפסוק ו'. ויגדל אבון בתמי מחטץ דום ההפוכה כמו רגע ולוכל ובא ידיים. הוא לא אומר שזה אבון של הילדים. לא, הילדים קדושים תיאורים. אבל הקדוש ברוך הוא מקפיד על התנהלות לא הוגנת, אם זה בבן אדם לחברו, אם זה בבן אדם למקום. אנשים רוצים לחיות כמו סדום. סדום? מה היה המכנה המשותף של סדום? תחיה איך שבא לך, תעשה מה שבא לך, אל תעזור לאף אחד, תהיה הכי אגואיסט, הכי אנוכי, וככה תחיה ותהנה בחיים. נו מה, היום זו לא התרבות? זו לא התרבות הכללית האוניברסלית שלצערנו, חדרה גם לעם ישראל, תהיה אגואיסט, תהיה אנוכי. אם אתה עורך דין, תנסה להוציא כמה שיותר כסף מהמסכנים, כך כמעט חצי מיליון מלקוחות מסכנים שבעצם עשו להם מגבית, שיהיה להם מה לאכול, שיהיה להם מה לשתות, שיהיה להם מה לחיות. מה היום מלמדים? תהיה איש קריירה, תהיה חזק, מה אכפת לך מכולם? לא אכפת לך לא מאבא, לא מאמא, העיקר שיהיה לך כסף, שיהיה לך מכונית, בגיל צעיר, שיהיה לך טסלה, שיהיה לך מטוסים. שיהיה לך את כל מה שלא היה לך בילדות, תפצה על הילדות השוקה שלך. רגע, מה עם מסכנים? עזוב אותך מסכנים, אתה מסכן יותר. הם יסתדרו אם אין להם אוכל, אבל אתה לא תסתדר אם לא יהיה לך מסוק, אם לא יהיה לך מטוס. ובכן אהוביי, כל סיפוק התאוות המיידי היום, אדם יש לו 0% התאפקות. 0% התאפקות. לא מעוניין להתאפק בכלום. הולך עובד, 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 מוציא את נשמתו, יש לו כסף, מה עושה? תאוות. תאוות נשים, הולך לפרוצות, תאוות אכילה, הולך לכל מיני מקומות של אוכל, יש כאלה תשימה טורקיה בשביל לאכול באיזה מסעדה של איזה גוי נוסרת וחוזרים. וכן, כל שער התאוות. בחורה רוצה ללכת להתלבש כמו איך שבא לה. אני שמחה בגוף שלי, אני גאה בגוף שלי, מה הבעיה? את לא מבינה שאלוקים מקפיד על זה? את לא מבינה שאלוקים על הדברים הללו הוא אומר ולא ייראה בך ערווה דבר ושב מאחריך, אומר אלוקים, אם אני מגיע לעם ישראל ורואה אותם לא במצב של קדושה. חבר וחברה פוגמים בברית, לא שומרים את העיניים, לא מסתכלים, מסתכלים איפה שלא לא צריך, לא שומרים את העיניים, אז אומר אלוקים, אני מסתלק. וכשהקדוש ברוך הוא מסתלק, מגיע מלאך המוות. או קדושה, או תומה, או בורא עולם, או מלאך המוות. אין שתיים ביחד. אז למה, למה, למה הוביי? למה הוביי? למה? הרי הקדוש ברוך הוא כבר 3,334 שנה, משנת 2000, תף מם חט לבריאת העולם. 2448 לבריאת העולם. הוא בא וכבר כותב לנו בתורה את הנקודה הזאת. בחוקותיי תלכו, ונתתי שלום בארץ, ושכבתם ואין מחריד, וחרב לא תעבור בארצכם. אז למה, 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 אהוביי, בשביל מה? בשביל מה? או טיפת אהבה. שווה אחר כך, שהאדם יעלה לשמיים, יגידו לו, אתה רואה את הילדים הקטנים הללו, את התינוקות שנרצחו? את הנשים הבוכות, את היתומים, את האלמנות. זה בגלל שלא למדת תורה. זה בגלל שלא שמרת שבת. זה בגלל שלא הלכת בצניעות. זה בגלל שהסכמת לחבר שלך לא לשמור נגיעה, וחייתם כאיש ואישה אפילו שאתם לא נשואים. זה בגלל שלא הלכת למקווה.
אהובי, התורה לא ניתנה אתמול. אדם ששומע את הדרשה שלי אומר, רגע, מה הקשר בין זה לזה? אני לא מבין. אז בוא תשמע את הדרשות האחרות שדיברנו, על הוכחות אמיתות התורה שבכתב, הוכחות אמיתות התורה שבעל פה. באנו, דיברנו על הכל. אבל רוב העם היהודי כאן בארץ פחות מאמין, שומר מסורת. עושים ברית מילה, לא אוכלים חמץ בפסח, שומר כיפור. למה אתה שומר כיפור? אתה מבין שיש משהו. אז בוא תפתח את המשהו הזה. איי, אוביי. כל אחד ואחת, אני תמיד אומר בשיעורים, בואו ננסה למנוע את הפיגוע הבא. אתם יודעים על ידי מה? קבלות שלנו. עוד דברי תורה, עוד קדושה, עוד יראת שמיים, עוד מצוות. בעזרת השם נזכה כולנו ביחד לגאולה השלמה. למי שיש שאלות, בבקשה. לא ייתכן שאתה תבוא ותפגום ולא תשמור כלום, ואתה רוצה אישה צדיקה חסודה. אין מזווגים לו לאדם אישה אלא לפי... הם השאיפות שאמורות להיות לאדם. ובכן, השאיפה הכי גדולה, לבוא ולעשות את רצון השם. זה השאיפה הכי גדולה. שהבן אדם יבוא ויעשה רצון השם. ואם האדם זוכה לזה, במילא כל שאר השאיפות שלו יתקיימו. ישו היה יהודי, כן, אבל ישו הנוצרי כישף והסית והדיח את ישראל. האם מותר לקחת כסף מקופת צדקה לקופה אחרת? בפשטות, כסף ששמת בקופת צדקה, במטרה ובכוונה לקופה הזאת, אז אתה לא יכול לבוא ולהוציא. הזוהר הקדוש זה חיבור שחיברו על פי תורת רבי שמעון בר יוחאי. חלק מהזוהר נכתב על ידי רבי אבא, שהוא אחד מתלמידי רבי שמעון בר יוחאי. יש אומרים שזה האמורא רב, שהיה בשלב יותר מאוחר. יש בזה הרבה סודות התורה, וחלק מהם גם ענייני מדרשים. האם מותר לתרום לאדם מכור לסמים או לאלכוהול? צריך לבוא לתת לו אוכל, תן לו דברים מסוימים, לא לבוא ולתת לו כסף שיבוא ויעשה בזה סמים. האם רצון השם הוא משהו קבוע מכל בן אדם, או שהוא משתנה מבן אדם לאדם? יש רצון השם הכללי ורצון השם הפרטי. רצון השם הכללי זה משהו כתב התורה, אבל לפעמים הוא נותן לאדם יותר כוחות במקומות מסוימים, בניסיונות מסוימות, אז חוץ מהפן הכללי יש לו תוספת באופן פרטי. האם אפשר בעזרת הזוהר לקרוא עתידות של אדם? יש אפשרויות כאלה וכדומה, אבל כל הדברים הללו הם בכלל הנסתרות להשם אלוקנו והנגלות לנו ולבננו. רוב האנשים שמתעסקים בזה הם לא אנשים ירא שמיים, הם לא אנשים שבכלל שווה ללכת אליהם. חלק מהם בבעיה של שקרים, שלא שומרים תורה ומצוות, כל מיני מגלומנים שחושבים שיודעים את העתיד. ובכן אהוביי, מי שרוצה לקבל על עצמו קבלות, להתחזק בענייני תורה, בענייני מוסר, קדושה, יראת שמיים ועוד, מוזמן לבוא וליצור קשר, בעזרת השם. נשמח לבוא ולעזור לכם. כל ערב אנחנו כאן בין 10 ל-11, וניפגש בעזרת השם בבשורות טובות. לילה טוב אהוביי.
Thank you.